מכובדיי, יקיריי, כמדי שנה בשנה, בערב יום הזיכרון, אנו נפגשים כאן למרגלות האנדרטה, עליה חרוטים שמותיהם של בנינו ובנותינו, בני קריית ביאליק ותושביה, אשר נפלו במערכות ישראל בהגנת העם והארץ. כל אחד עולם ומלואו, כל אחד סיפור חיים קצר ומדהים. יום הזיכרון נקבע למען עם ישראל בארץ ובתפוצות, למען יזכירו ויזכרו. לנו, בני המשפחות, כל יום וכל שעה הינם ימי זיכרון, מאז פקד אותנו האסון הנורא האיום. אנו זוכרים בגעגועים ציוני דרך רבים, יום הלידה, יום ההולדת, הליכה לגן ולבית הספר, הגיעם למצוות, סיום התיכון, יום הגיוס, סיום הטירונות וטקס ההשבעה, וסיום הקורס. ימים אלה שזורים בימים האינסופיים אשר הינם ימי זיכרון עבורנו. אנו כואבים את ההחמצה של החיים הבוגרים של ילדינו שהיו ואינם ולא זכו לימים רבים וטובים איתנו. הדבר הנורא ביותר שיכול לקרות לאדם הוא להיות הורה שכול. אין אוצר מילים מספיק דיו כדי לתאר את הכאב החונק של אובדן בת או בן. במשולב, הבנים והבנות הם מקור הכוח עבורנו. הם היו עזי נפש, עדינים וגיבורים, מסורים ואוהבים, אנשים ערכיים. עבורם מסירות נפש, רעות, עוז וגבורה היו דרך חיים. כאשר נפלו יקירנו, כמעט מתנו איתם. קשה מאוד היה להזדקף ולהמשיך לחיות. אבל אנחנו בחרנו בחיים. בחרנו להמשיך ולחיות עם הכאב ולמרות הכאב הנורא. מהרוח העזה שפעמה בליבותיהם, מתעצומות הנפש שלהם, שאבנו לתוכנו עוצמה וכוח. אנחנו ממשיכים בדרכם בשבילם, בשבילנו ובשביל עם ישראל. אני מצטטת מדברי איזימן. וביום הזה הם שוב כאן, והם הרי אף פעם לא מרבים לדבר על עצמם. אז נשארנו אנחנו, ואנחנו חייבים לספר את הסיפור הזה במקומם. הרי הם בתופת האש, במרדף האכזר, במכונות הפלדה, בקרב שלא נגמר. נתנו לנו את הכל, וקודם כל נתנו לנו את הדבר היקר ביותר, את עצמם. כל אחד כתב בדם מדמו פרק של מקום, סיפור של גבורה, וגם אם הכאב כל כך פרטי, ביום הזה
הם חסרים לכולם. הם חסרים כולם. ההורים השכולים, האלמנות והיתומים, האחים והאחיות, כל בני המשפחה והחברים, משלבים ידיים אמיצות והולכים בדרכם, דרך הרעות והאחווה, דרך החלום והשלום. לנצח נזכור אתכם יקירנו ביגון ובגאון.